אז אנחנו באמת ננסה לראות כמה מהדברים האלה ביחד. ואמרנו, 1917 סטורס מגיע הנה, ותוך כמה חודשים הוא מביא הנה את המתכנן הראשון שיעבוד כאן, קראו לו ויליאם מקלין. מקלין היה מהנדס, כלומר עדיין לא מתכנן, הוא מהנדס. הוא עבד קודם באלכסנדריה, ואחר כך הוא תכנן עיר חדשה בחרטום. ככה נראית חרטום של מקלין, כמה שנים לפני שהוא הגיע לירושלים. שוב, תיאוריה עירונית, חדשה ישנה, קצת אולי יותר מוכרת לכם, משהו שקצת מקדים את התפיסה של עיר הגנים, ויש פה הרבה מאוד אלמנטים עירוניים שחוזרים על עצמם בערים שונות ברחבי האימפריה. זו תוכנית שהיא מאוד מאוד מעשית, מאוד יעילה. יש פה בסיס של גריד, עם אלכסונים שחוצים אותה ומאפשרים גישה מהירה ממקום למקום. יש בה היררכיה ברורה, היררכיה מרחבית מאוד מאוד ברורה. יש בה דגש ברור על מקומות מרכזיים, אלמנטים של ויסטות. מכל מקום בעיר אנחנו רואים את מה שחשוב בעיר, את מה שחשוב למתכנן להראות, ואין ספק שהתוכנית הזאת מייצגת שליטה וסדר במרחב העירוני. כמו שאמרתי, התוכנית הזאת היוותה בסיס להרבה מאוד ערים חדשות שהוקמו באותן שנים. באמריקה, למעלה זה שיקגו, כמה שנים קודם לכן. משמאל זה ניו דלהי שתוכננה ממש באותן שנים, ומימין זו קנברה, הבירה החדשה של אוסטרליה. אתם יכולים לראות פה גם אלמנטים של עיר גנים, כי שום דבר לא היה אבסולוטי, אבל יש פה בהחלט מגמה של תכנון שהולכת ותופסת תאוצה, ומנסים אותה, מבחינת ניסוי, בכל מיני מקומות בעולם. התוכנית של מקלין לירושלים נראית על פניה די דומה. אפשר לראות שיש פה גריד מסודר ומעשי שמפוזר על פני כל העיר כולה. יש פה מקומות מרכזיים, יש כאן פה ושם ויסטות מפוארות שמאפשרות לעמוד במקום אחד, בציר אחד, ולראות את מה שקורה בהמשך העיר. והתוכנית הזאת באמת הייתה תוכנית מאוד בעייתית. סטורס היה ראשון המבקרים, אבל התוכנית הזאת גם הוצגה בלונדון, כי כולם רצו לדעת מה קורה בירושלים, ולכולם היה מה להגיד, וכולם אמרו, התוכנית הזאת אולי מתאימה לדלי, אולי מתאימה בשיקגו, אולי מתאימה לערים חדשות במקום אחר. בירושלים צריך משהו אחר. בירושלים צריך תוכנית יותר עדינה. הייתה פה ביקורת על זה שהתוכנית לא מותאמת לטופוגרפיה, לא מתייחסת כמעט למרקם העירוני ההיסטורי שהולך ונרקם. הייתה הרבה מאוד ביקורת עליה, ובאמת, תוך כמה חודשים סטורס הביא מתכנן חדש. אבל עוד לפני כן, אם אנחנו נסתכל קצת יותר מקרוב, אנחנו יכולים לראות שהתוכנית הזאת בכל זאת הייתה שונה. התוכנית הזאת התייחסה לירושלים העתיקה, ועקפה אותה בעצם כמו בצמר גפן. אפשר לראות שהעיר ירושלים, העיר העתיקה של ירושלים, מוקפת ברצועות שבעצם מגדירות שימור. שימור כמעט טוטלי. התוכנית של מקלין קבעה 4 אזורי תכנון בעיר, שבסופו של דבר, ואתם בטח אולי כבר מכירים, מהווים את הבסיס לתכנון של ירושלים מאז ועד היום. בחלק הפנימי, העיר העתיקה, אסור לעשות בה כלום. אסור לגוע. רק באישור מאוד מיוחד, ומקלין קורא לזה אלמנט ימי ביניימי שיש לשמר. מסביב לה נקבעת טבעת של שטחים פתוחים, שזו בעצם טבעת ירוקה שנועדה לשמור על העיר, להגן עליה, אבל גם לאפשר לראות אותה מכל העברים, למעשה להפוך אותה למין יהלום כזה, נקי ומסודר ומוגן שאפשר לראות אותו מכל עבר. יש אזור נוסף, כל האזור שממזרח, תשימו לב שכל האוריינטציה של ירושלים מקובעת כאן לדורי דורות. ירושלים מתפתחת מערבה, מהתוכנית הזאת ובכל התוכניות שאחריה. התוכנית הזאת, כל השטח שמימין אמור היה להישאר כמעט בתולי, ובעצם ירושלים החדשה היא כל מה שמחוץ לאלה. ירושלים החדשה נקבעת רק אחרי שקובעים הגנה מקסימלית על העיר העתיקה. אז יש פה בכל זאת תפיסה שונה, תפיסה יותר מסורתית, והתוכנית של מקלין למעשה שיקפה את התפיסה של הבריטים בשליטה בעיר. החשיבות של העיר העתיקה והמרכזיות שלה בתכנון. זה נראה כאילו היא בצד, נכון? כי לכאורה פה אין כלום. אבל כל השטח הריק הזה הוא חלק מתוכנן לעילה. הוא לחלוטין חלק מהתוכנית, בדיוק כמו החלק המערבי. ולכן העיר העתיקה היא במרכז. אוקיי? לכאורה זה נראה לנו ברור מאליו. ברור שצריך לשמר את העיר העתיקה של ירושלים. ברור שצריך לשמור עליה. ברור שאסור להזיז באבן. ברור שצריך להתוות את כל הבנייה שמסביב בהתאם לה.
אבל זה בכלל לא ברור, וזו בעצם גישה מאוד מאוד יוצאת דופן בתוך כל התכנון האימפריאלי הזה, שהיה למעשה מאוד דורסני, בלי הרבה כבוד למורשת ההיסטורית הבנויה הקיימת. בירושלים, כאמור, זה שונה. אפילו בתוך המרחב הארץ-ישראלי ירושלים יוצאת דופן. כי כמה שנים אחר כך, גם תל אביב תוכננה כעיר חדשה, אבל גם לתל אביב יש עיר ישנה. מכירים אותה? יפו, נכון? יפו לא מופיעה בתוכנית. מה, היא לא עיר עתיקה? היא לא עיר חשובה שצריך לשמר אותה? אין אליה התייחסות בכלל בתוכנית הזאת, משנת 1925. ירושלים היא עיר יוצאת דופן. ההתייחסות אל העיר העתיקה שלה היא שונה לחלוטין.